פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת שופטים שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת רבי יוסף יהושע בן אברהם שלום, לעילוי נשמת מזל בת שלמה, ולהבדיל לרפואה שלמה רפאל שלמה בן שמחה וישי בן מרים בתור שאר חולי ישראל. פרשת שופטים שנת תשפ"ג היא הפרשה שפותחת את חודש אלול. היום ראש חודש אלול, יעלה ויבוא, נכנס חודש אלול, ותמיד פרשת שופטים היא פותחת את הפרשה, את החודש הזה. בכל אחד מהשבתות שנקרא בעזרת השם בפרשיות חודש אלול, יש רמזים לעבודה של החודש הזה. החל מפרשת שופטים, שבוע הבא פרשת כי תצא, אחרי זה כי תבוא, ואחרי זה ניצבים וילך. בכל אחד מהפרשיות האלה ישנו רמז לעבודת השם שיש בחודש הזה. הפרשה שלנו פותחת במילים שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, והרבה מהמפרשים מקשרים את המילים הללו לעבודה של תחילת החודש הזה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, כותב השל"ה הקדוש, לכל אדם יש שבעה שערים שבהם הוא מכניס אל תוך הגוף את כל מה שהוא צריך. שתי עיניים, שתי אוזניים, נחיריים ופה, אלה שבעת השערים שישנם לאדם, ואדם צריך להמליך על השערים האלה שופטים ושוטרים. מה זה השופט ומה זה השוטר? השופט אומר מה לראות ומה לא לראות, ומה לשמוע ומה לא לשמוע, מה להריח, מה לא להריח, מה לדבר ומה לא לדבר. אלה הדברים, מה אתה אוכל ומה אתה לא אוכל. אלה החושים האלה שנמצאים בראש. יש לנו ארבעה חושים, חוש הראייה וחוש השמיעה וחוש הדיבור וחוש הריח וחוש הדיבור. ארבע חושים שיש לנו בראש. כנגד זה יש לנו ארבע פרשיות בתפילין של ראש כנגד ארבעת החושים. בשל יד יש לנו ארבע פרשיות, אבל הן מחוברות, הן נעשות בבית אחד, כנגד חוש אחד שיש בידיים, וזה חוש המישוש, שם יש לנו רק חוש אחד. השופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אדם צריך למנות שופט, מה לראות ומה לא לראות, מה לשמוע ומה לא לשמוע, מה להריח ומה לא להריח. אלה הדברים שאנחנו עושים בכלים שבראש, ומה לדבר ומה לא לדבר, ומה לאכול ומה לא לאכול. אלה החלקים שיש לנו בשל ראש. לכן, היות ויש לנו כאן שבעה שערים, בשבעת השערים האלה אדם צריך למנות שופט. ואם חס וחלילה הוא לא עשה מה שצריך לעשות, אז בשביל זה הוא צריך לקחת שוטר כדי להלקות, כדי להעניש. איזה שוטר, מה החלק של שוטר שמעניש? זה הרצועה של יד. יש לנו שבע כריכות על היד, וזה מבחינת שוט, זה המלקות שאדם צריך להלקות את עצמו אם חס וחלילה הוא לא מתנהג כמו שצריך. וזה החלק של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, כך מופיע בדברי השל"ה הקדוש בסייעתא דשמיא. אנחנו היום היינו רוצים בעזרת השם לעמוד על חודש אלול, זה הנושא שנעסוק בו היום, וללמוד משהו בעבודה שלנו בחודש הזה, ללמוד קצת מדרכי העבודה בחודש הזה, ועל ידי כך נוכל להתחיל בסייעתא דשמיא את עבודת החודש הנפלא הזה, חודש אלול, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחדש עלינו ועל כל עם ישראל לטובה. המאירי בחיבור התשובה, במאמר ב' בפרק ב', כותב, וכבר ביארנו מצד הדרש שראוי להקדים ולהרבות בתפילה ובתחנונים ולעורר הלבבות בתשובה קודם ראש השנה. על צד אומרו, דורשים בהלכות הפסח קודם הפסח 30 יום. כמו שנאמר שדורשים בהלכות הפסח קודם הפסח 30 יום, כך דורשים בהלכות ראש השנה 30 יום קודם. וזה ראש חודש אלול, זה ה-30 יום קודם. ולכן הוא אומר, ויש לנו כדי להתעורר על עניין היום, ועל זה הצד התפשט המנהג בהרבה מקומות, להקדים ולהרבות בתפילה מראש חודש אלול, ולהאיר השחר בסליחות, כדי שיהיו מחשבותיהם זכות ונקיות בהגיע היום,
יצא ראש חודש אלול בתערה, ונכנס תשרי בקדושה. ביום השלושים לאלול, ובו קובעים תשרי, ואותו היום הוא יום טוב של ראש השנה. כותב המאירי, אם בשלושים יום אתה מכין את עצמך לקראת ראש השנה, אז במילא נכנס ראש השנה בקדושה ובתערה, וזו המטרה שניתנו לנו שלושים יום, והשלושים יום האלה ניתנו לנו כדי להתכונן לראש השנה, ועד ראש השנה ייכנס כולו בתהרה. עד כאן הדברים שכותב הספר מאירי. בספר של רבי משה בן מקיר בסדר היום, הוא הולך על אותו קו רק בתוספת. הוא כותב וזה לשונו, ויכין עצמו קודם לחג 30 יום, כמו שאמרו בעניין המועדות, שואלים ודורשים קודם הפסח 30 יום, שכבר חל עליו חובת המועד בכל חוקותיו ובכל משפטיו. 30 יום לפני החג, כבר חל החג, כבר נכנס החג. וכל שכן במועד הזה, ראש השנה, שהוא כולל עניינים רבים, בין בעניינים שבין אדם לחברו, בענייני היחיד, לשוב ממעשיו ולחפש רחב, שעתיד לעמוד בדין עליהם, ובין בענייני העיר אשר הוא דר בה, גם בעניינים הנוגעים לכלל ישראל. ועל כל אלו העניינים צריך אדם לעורר את ליבו למד יום קודם ראש השנה, והוא מראש חודש אלול, לבאר החמץ שיש בקרבו, בחורים ובסדקים, ולא יניח ממנו לא מעט ולא הרבה, שכבר חל עליו חובת ביור, וביות כעניין רב מכל ימות השנה, ואין המלאכה לא ליום ולא ליומיים, צריך להתחיל ולבאר 30 יום קודם, לקיים מעט מעט הגרשנו, וכולו היי ואולי, ונוכל לתאר עצמנו באלו הלמד יום, מפני זה נהגו להרבות בסליחות ובתחנונים. גם הוא לוקח את הדימוי של ה-30 הימים האלה כהכנה כמו לפסח, לבאר את החמץ ולעקור את הדברים מתוכנו, גם הוא לוקח את אותו עניין. אם אנחנו לוקחים את הרעיון של פסח במקבילה של חודש אלול, ישנה הלכה בהלכות הפסח. אמר רב יהודה, אמר רב, המפרש ויוצא לדרך בשיירה, אחד שמפליק בספינה, הוא יוצא לארצות הברית לחג הפסח, אומרת הגמרא, אם הוא יוצא לפני 30 יום קודם, אז הוא לא צריך לבדוק, אבל אם הוא יוצא פחות מ-30 יום, הוא צריך לבדוק. אומרת המשנה הגמרא, קודם 30 יום אין זקוק לבאר, תוך 30 יום, אם הוא יצא יום אחרי פורים, הוא צריך לבדוק. למה? כי כבר 30 יום לפני החג. מה זה 30 יום לפני החג? פירוש הדבר שהחג כבר מתחיל 30 יום קודם, לכן צריך לבדוק 30 יום קודם. אבל אם הוא יוצא בראש חודש אדר, שזה 45 ימים קודם, הוא לא צריך לבדוק. ולכן אם אדם יוצא נפסק בשולחן ערוך, אומר השולחן ערוך, אם אדם יוצא לפני זה, הוא צריך או הוא לבדוק או להעמיד מישהו שיבדוק במקומו, למנות מישהו שיבדוק במקום הזה. כמו שמצאנו לפני פסח 30 יום, שאדם צריך לבדוק את עצמו בחורים ובסדקים שלא ישאר שם שום חמץ, אותו דבר גם הימים האלה, חודש אלול, הוא הכנה לקראת ראש השנה, וניתן לנו 30 יום לבדוק את עצמנו בחורים ובסדקים, שלא להשאיר שום עבירות ולא להשאיר פינה אחת שלא בדקנו אותה, הן בעניינים שבין אדם למקום והן בעניינים שבין אדם לחברו. הערה נוספת מביאים רבותינו, בהלכות בידיני ממונות, אומרת הגמרא, כותל ואילן שעומדים ליפול, כותל ואילן שהאילן נוטה ליפול, או העריכים של הגדר שחוצצת בין רשות היחיד לרשות הרבים נוטה ליפול, אומרת הגמרא, בית הדין נותנים זמן לאותו אדם לקצוץ את האילן או לתקן את הגדר. כמה זמן נותנים לו? אומרת הגמרא, 30 יום. אם הזיק בתוך ה-30 יום, פטור. אם הזיק לאחר ה-30 יום, אומרת הגמרא, חייב. יוצא שהזמן שנותנים לבן אדם לתיקונים זה 30 יום. לבדוק בחורים או בסדקים, 30 יום. לתקן דברים שצריכים תיקון, 30 יום. הזמן בדין, כשבית דין נותן זמן לבן אדם לעשות תיקון ושיפוץ, זה 30 יום. לכן גם כאן ניתן לנו לשפץ את עצמנו, להכין את עצמנו לקראת ראש השנה. ניתן לנו 30 יום כדי להתכונן, ואלה ראש חודש אלול, יש לנו 30 ימי תשובה, הכנה לקראת ראש השנה, וזו העבודה העיקרית שיש לנו בחודש הזה. בשולחן ערוך ובטור, בסימן תקפ"א, כותב הטור, תניא בפרקי דרבי אליעזר, בראש חודש אלול אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עלה אליי ההרה, שאז עלה לקבל לוחות אחרונות, והעבירו שופר במחנה. משה עלה להר, שלא ייתו יותר אחר עבודה זרה.
באיזה ראש חודש אלול זה היה, אם זה היה ביום הראשון או היה ביום השני של חודש אלול, אם גם אז הייתה שני ימי ראש חודש, זו סוגיה שצריך ללמוד אותה, אני לא הולך עכשיו להיכנס, זה תוספות במסכת בבא קמא בדף פי ב', יש על זה רש"י, כל אחד הולך בדרכו, כי אם אתה אומר שיש לנו 30 ימים, אתה צריך להתחיל בכ"ט, וגם המשנה ברורה מביא שתי דעות, מתי אנחנו תוקעים בשופר, מתי מתחילים לתקוע בשופר, אם בראש חודש הראשון או בראש חודש השני. ברוב הקהילות נוהגים בראש חודש השני, ככה לומדים את זה. כותב כאן הטור, משה רבינו עלה למרום לקבל לוחות אחרונות, והעבירו שופר במחנה, משה עלה להר, שלא יטעו עוד אחר עבודה זרה. היות ובפעם הראשונה שמשה רבינו עלה להר לקבל את הלוחות, עם ישראל טעה טעה אחרי העגל ועשה עגל, ועכשיו משה רבינו כבר עלה פעמיים אחרי זה, פעם אחת עלה והתשובה עדיין לא נתקבלה, תשובה של הקדוש ברוך הוא, בפעם השנייה הוא עלה או בלמד או באלף, אז ממילא הזהירו עכשיו את עם ישראל שלא יטעו אחר עבודה זרה. אומר המדרש, אומר הטור, והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר. בשופר הזה הקדוש ברוך הוא נתעלה, שנאמר, עלה אלוקים בתרועה, הוויה בכל שופר. עלה אלוקים בתרועה, הקדוש ברוך הוא הוויה, מידת הרחמים בכל שופר. עד כאן הדברים שכתובים בפרקי דרב לזר. מוסיף על זה הטור, לכן התקינו חז"ל שיהיו תוקעים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה ובכל החודש כדי להזהיר את ישראל שיעשו תשובה, שנאמר אם ייתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, תוקעים בשופר ודאי שהעם מפחד, וכדי לערבב את השטן, וכן נוהגים באשכנז, כותב הטור, לתקוע בכל בוקר וערב אחר התפילה. הוא כותב כאן הלכה שאנחנו לא נוהגים אותה. הוא אומר הלכה שתוקעים בוקר וערב פעמיים. מישהו אמר לי שבקהילות אשכנז, אלה שנוהגים כמנהג יוצאי גרמניה, כן תוקעים גם בבוקר וגם בערב, כמנהג כמו שמביא כאן הטור בסימן תקפ"א. הטור הזה, אילו היינו רק נותנים שיעור על הטור הזה, אפשר לדבר עליו שיעור שלם. כי רבות השאלות שישנם על דברי הטור. א' כל, הטור מביא את פרקי דרב לזר, שתקעו כשמשה רבינו עלה. לא תקעו יותר מפעם אחת, תקעו כשמשה רבינו עלה. למה? כדי שלא יטעו אחר עבודה זרה. כי בפעם הראשונה לא ידעו אם משה רבינו עלה, אותו היום סופרים אותו, או היום אותו היום לא סופרים אותו. האם הלילה צריך ללילה קודם להצמיד אותו ליום, או איך מחשיבים את הספירה, ולכן באה טעות. לכן אמר משה רבינו, אני עולה עכשיו, בבקשה עכשיו תספרו 40 יום, ואמר להם, היום הזה אינו בכלל החשבון, עליתי עכשיו, מתחיל חשבון חדש. לכן כולם דנים מתי הוא בדיוק עלה, אם מחשיבים את היום הראשון, לא מחשיבים את היום הראשון, מחשיבים שעות, לא מחשיבים שעות, כל הנושא שישנם במפרשים כאן בהרחבה. בא טור ואומר, כתוצאה מזה אנחנו תוקעים 30 יום. 30 יום לא תקעו בהר סיני, תקעו פעם אחת שמשה רבינו עלה, אומר הטור, תוקעים 30 יום. ובאותה תקיעה נתעלה הקדוש ברוך הוא, שנאמר עלה אלוקים בתרועה והיה בכל שופר. העלייה הזאת זה העלייה של ראש השנה. הקדוש ברוך הוא בהתחלה יושב על כיסא דין, והיות והוא יושב על כיסא דין, אנחנו רוצים שיעבור לכיסא רחמים. מה אנחנו אומרים? עלה אלוקים בתרועה. אחרי בהתחלה הוא יושב במידת הדין. אחרי זה הוויה בכל שופר, אחרי זה מגיע השם רחמים עם כל שופר. אבל זה לא נעשה בצורה הזאת שבאמצע זה שמשה רבינו עלה להר, נתעלה הקדוש ברוך הוא בשופר, ונחשב עלה אלוקים בתרועה הוויה בכל שופר. ודאי שהדבר הזה צריך להבין. חוץ מזה, מה צריך להזהיר עוד פעם את עם ישראל מהעגל, שלא ייטעו אחר עבודה זרה? משמע שיש איזה אב אמינא שכן ייטעו אחרי עבודה זרה. מה פתאום, כך שואל הספר שערים, הוא לא כל כך מבין מה הזרה הזאת שיש כאן בעניין עבודה זרה. שאלה נוסף, דבר נוסף כותב הטור, ותוקעים בשופר כדי לערבב את השטן. סתם הערבוב של השטן, שהגמרא מדברת עליו במסכת ראש השנה, שתוקעים גם במעומד וגם במיושב כדי לערבב את השטן, השטן הזה נראה לי קצת יותר מתוחכם מאשר שנתקע לו שם, לערבב את השטן. מה, השטן לא יודע מתי ראש השנה? לערבב אותו, מה אתה הולך לערבב אותו? יש לו שעון, יש לו טלפון לא כשר, יש שם גם תאריך עברי וגם תאריך נוצרי, הכל יש לו שם, הוא יודע בדיוק מה נעשה, זה מילא תגיד בכשר, אולי יש לך רק את העברי, אפשר לבלבל אותו, אבל הכל נמצא שם, אז מה, הוא לא אפשר לערבב אותו, ודאי שהדברים האלה צריכים ביור
איך אפשר כל כך מהר לערבב את השטן. חוץ מזה, צריך להבין מה מונח כאן בכל הנושא הזה, שאנחנו תוקעים בשופר והקדוש ברוך הוא מתעלה, הדי השופר הזה של של 30 יום של חודש אלול. לכאורה עיקר העלייה היא בתקיעת שופר של ראש השנה, שם נאמר, עלה אלוקים בתרועה, השם בכל שופר. כדי להבין את הדברים, אני רוצה להביא לכם מרגלית יפהפייה, שמצאתי בספר שנקרא ייטב פנים, בשירת דוד. ייטב פנים היה נכד של הישמח מוישה, הוא היה הנכד שלו, הוציא שני ספרים, ייטב פנים וייטב לב, ובספר שלו ייטב פנים, בשירת דוד, הוא מביא מה שכתב זקנו, הישמח מוישה, על שולי הגיליון, על שולי הגיליון של הטור שלו, סימן תו קו פי א'. כדי להבין את הדברים צריכים להקדים קצת קודם. ישנו ספר שנקרא בשם שיבולי הלקט. בשיבולי הלקט, בהלכות ראש חודש, הוא כותב דבר שהוא ראה בגאונים. מה המקור לזה שאנחנו אומרים הלל בכל ראש חודש? יש לנו תקנה לומר הלל בכל ראש חודש. בני עדות אשכנז אומרים מברכים גם על חצי הלל, כי לא אומרים לגמור את הלל, אלא לקרוא את הלל. בני עדות ספרד אומרים לגמור את הלל, אז רק מתי שגומרים את הלל, כמו בחנוכה, בסוכות, שם מברכים ברכה. אחרת לא מברכים ברכה, הברכה היחידה שמברכים בראש חודש זה רק בראש חודש של חנוכה. ראש חודש טבת, שם מברכים, כי יש לנו הלל השלם, אז מברכים לגמור את הלל, הראש חודש היחיד שמברכים לגמור את הלל אצל בני עדות המזרח. טוב, נפלא ביותר. הוא שואל, מה המקור לזה? מה המקור לזה שכל ראש חודש? בכלל נשאל את השאלה. הרי הלל אתה אומר על נס. יצאת ממצרים, אתה אומר הלל. קיבלת את התורה, אומר תודה רבה שקיבלנו תורה. אתה אומר, כי יושב בסוכות, אתה אומר תודה רבה כי בסוכות הושבתי. יצאת ממצרים, יצא לך נס חנוכה, אתה אומר תודה רבה על נס פח השמן. מה המטרה? לומר הלל בראש חודש. מה קרה בראש חודש? אתה אומר הלל. נכון, הלבנה מתחדשת, אתה אומר ישנם כמה דברים, אבל מה המקור לזה? תקנה לומר הלל, מה מונח בזה? הוא מביא דבר נפלא שהוא מצא כאמור בדברי הגאונים. דוד המלך, בפרק האחרון בתהילים, אנחנו אומרים אותו בכל יום בפסוקי זמרה, נאמר, הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברכי עוזו, הללו בגבורותיו, הללו קרוב גודלו, עלו בתקע שופר, עלו בנבל וכינור, עלו בתוף ובמחול, עלו במינים ועוגב, עלו בצלצלי שמע, עלו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלליה הללויה, כל הנשמה תהלליה הללויה. זה הפרק המסיים את ספר תהילים. היום זה מזמור קוף נון, 150. פעם זה היה קוף ממב, קוף ממזיין, זה היה הפרק. היום אחרי שחלקו כמה פרקים, זה נהיה קוף נון. טוב, אומר הספר שיבולי הלקט, ראיתי בגאונים, 13 פעמים הללו נמצא בפרק הזה, כנגד 12 ראשי חודשים שאומרים בהם הלל. חוץ מזה, בשנה מעוברת יש לך עוד אדר, אז כנגד עוד אדר יש לך 13. כך הוא כותב, דבר נפלא. לכן כפלו פעמיים כל הנשמה תהלליה, הללויה, אם יש לך שני אדרים, אז באדר ראשון ובאדר שני. אינמי כותב השיבולי הלקט, אם יש לך שני ראש חודש, ראש חודש, שני ימי ראש חודש, אז כל הנשמה תהלליה. מה המקור שאומרים פעמיים? וכל הנשמה תהלליה על ילוליה, יש לך איזה פעמיים. עד כאן הדברים שכותב הספר שיבולי הלקט. טוב, מביא הרב ישמח משה בטור שלו, על הטור, בהערות שהוא כתב בצד, הוא מביא את דברי השיבולי הלקט, והוא כותב, ולפי דבריו נראה לומר, הללויה, הראשון שנאמר שמה, הללויה, הוא כנגד חודש ניסן, שהוא ראשון לחודשים, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם, לחודשי השנה, אז זה הללויה, זה הראשון. הללו אל בקודשו, הוא כנגד חודש אייר. הללו ברקיע, הללו ברקיע עוזו, הוא על חודש סיוון. הללו בגבורותיו, הוא על חודש תמוז. הללו קרוב גודלו, הוא חודש אב. הללו בתקע שופר, הוא חודש אלול. ומכאן שמח, מכאן שמח הטור לתקוע בכל חודש אלול. למה? כי הללו בתקע שופר מכוון כנגד חודש אלול. לכן אומר, מה המקור לתקוע בחודש אלול כל החודש? הרי אם אתה סומך את דבריך על הפרקת רב לזר שאומר שתקעו כשמשה רבינו עלה להר, אז למה צריך לתקוע כל החודש? הנה, יש לך מקור.
חודש אלו נקרא הללו בתקע שופר. אז מה אתה עושה כל החודש? תוקע בשופר. טוב, נפלא ביותר. מה תוקעים בשופר? על צבני עדות אשכנז, תוקעים לפני לדוד השם הורי ואישי בבוקר, תוקעים בשופר, אחרי זה אומרים לדוד השם הורי ואישי. אצל בני עדות המזרח, אומרים לדוד השם הורי ואישי כל השנה כולה. זה לא דבר שהתחדש, שעושים אותו 52 יום. כל השנה כולה אומרים לדוד השם הורי ואישי. איפה הם אומרים תקיעת שופר בחודש אלול? בסליחות, ויעבור השם על פניו ויקרא, שם תוקעים בשופר. מישהו אמר לי היום, אצלהם בקהילה, אומר, תוקעים גם לפני דוד השם הורי ואישי, אצלם זה אחרי דוד השם הורי ואישי, בבוקר. כך אמרו לי בבית כנסת של עולי לוב ברמת גן, שם הם תוקעים, אומרים לדוד השם הורי ואישי אחרי התפילה, ותוקעים בשופר. כך תשרת, תוקעים אחרי זה. ומישהו הוסיף לי שגם התימנים נוהגים ככה, אבל לא הספקתי לבדוק את זה, אני רק אומר מה ששמעתי היום אחרי צהריים. יוצא שהספרדים אומרים בסליחות, יש להם תקיעת שופר, והאשכנזים יש להם אחרי או לפני לדוד השם הורי ואישי בבוקר. הטור כותב שנהגו באשכנז גם בבוקר וגם בערב, כי אנחנו נוהגים להגיד לדוד השם הורי ואישי גם בשחרית וגם בערבית. אז בשני המקומות האלה תוקעים בשופר. יפה, מה המקור לזה שתקיעת שופר זה עבודה של חודש אלול? כותב הספר ישמח מוישה, לומדים את זה, מעללו בתקע שופר. יפה מאוד. בא הספר ולאשר אמר, הוא מוסיף על זה עוד יחידה אחת. מה הוא אומר? אם אתה אומר שעללו בתקע שופר מכוון כנגד חודש אלול, אז מהו חודש תשרי? הללו בנבל וכינור. איך אתה נכנס בחודש תשרי ללו בנבל וכינור? הוא אומר פשוט מאוד. כתוב בגמרא שהכינור שהיה בבית המקדש היה בו שבע נימים, שבע מיתרים היו בו. ולעתיד לבוא בעזרת השם יהיה בו שמונה, שנאמר למנצח על השמיני. בעזרת השם, לעתיד לבוא, הכינור יהיה של שמונה חוטים, כי זה שמונה, זה מעל הטבע. כרגע, הכינור יש בו שבע נימים. יפה מאוד. אומר הספר לאשר אמר, שבע זה כנגד ימי הסוכות, שזה שבעה ימים. העלו בנבל וכינור, הכינור, זה השמחה שיהיה לנו בחג הסוכות, אבל יש לנו קודם נבל. מה זה הנבל? אומר, צריכים להשתמש במה שכתוב בתהילים, מזמור למד ג' מה? בנבל עשור זמרו לו. מה זה נבל עשור זמרו לו? אדם שרוצה להגיע לשמוח בחג הסוכות, זה רק לאדם שעבר את נבל עשור, מי שעבר את עשרת ימי תשובה. אחד שעבר את עשרת ימי תשובה, הוא יכול ללכת לשמוח בחג הסוכות. למה? כי בשמחת הסוכות סומכים שמחים בשמחת בית השואבה. מי שמח בשמחת בית השואבה? כתוב שמה, שאשרי מי שלא חטא או מי שחטא ישוב בתשובה, אשרי זקנותינו וכולי, כל מה שכתוב שם בפרק החליל במסכת סוכה. יוצא שכל מה שיש לנו כאן בעניין הזה סובב סביב החודש הזה, חודש אלול, שהוא חודש של תקיעת שופר. עד כאן הדברים שכותב הישמח מוישה לאור דברי הדברים שכותב השיבולי הלקט. נו, אחרי שראיתי את זה, הלכתי לקחת את סידורו של רבי חיים קניבסקי, מרן שר התורה. יש לו סידור עם פירושים. אנשים לקטו כל מיני רעיונות שהוא אמר להם, ושם הופיע עוד הפירוש הזה של השיבולי הלקט, שיש 13 פעמים הללויה, כנגד 12 חודשים ושנה מעוברת, ושם הוא מביא עוד דבר. וכבר העיר הפרי חדש, לפרי חדש יש שאלה על השיבולי הלקט. לא צריכים 13, מספיק 12 עם שנה מעוברת. למה? לפי שבראש השנה אין הלל. מה אתה אומר לי שאומרים 13 פעמים הלל? 12 ראשי חודשים פלוס שנה מעוברת, אז יש לך שני הדרים. אומר, לא נכון, אתה לא צריך 13, מספיק לך 12 בכל מצב. למה? כי בראש חודש תשרי אין הלל. למה? שאלו מלאכי את השרת הקדוש ברוך הוא, למה לא אומרים הלל? אמר להם הקדוש ברוך הוא, ספרי חיים וספרי מתים פתוחים, ואתם רוצים לומר שירה? כך מביאה הגמרא במסכת ראש השנה. אז אם ככה, אז אין הלל. אז אם אין הלל, אז למה אתה צריך 13? כך העיר הפרי חדש על השיבולי הלקט. אומר רבי חיים קניבסקי, וכתב הפרי חדש, וכן כתב בליקוטי אימרי אמס. שני דברים הוא מביא שם. מה? איתה בגמורה מסכת מגילה דף י' ד'. שואלת הגמרא, למה לא אומרים הלל בפורים? פורים. רצו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. תב ונשים ביום אחד, ביום 13 לחודש 12 וחודש אדר. למה לא אומרים הלל? אומרת הגמרא, מה התשובה? קריאתה זו הילולה. אתה קורא במגילה,
קריאת המגילה, זה הלל. יפה מאוד. אומר הליקוטים רמז, על פי זה תבין טוב מאוד. אין לנו הלל. אבל אתה יודע מה הלל בראש השונה? הללו במה? בתק השויפור. בזה שאתה תוקע בשופר, זה הלל. זה עצמו הלל. כמו שקריאתה זו הילולה, זה שאתה תוקע בשופר, זה הלל. אתה אומר הלל, איך אתה אומר הלל? בזה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך השם, אז זה הלל שאתה ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך, מתחדש את המלוכה, אם מתחדש את המלוכה, אתה אומר הלל, הלל הזה נמצא בתוך השופר. כך מביא רבי חיים קניבסקי בסידורו, דבר נפלא ביותר. טוב, אחרי שראינו את היסוד הזה בסייעתא דשמיא, נוכל להתקדם הלאה. בתנא דאליהו זוטא, הוא מביא את מה שקרה ביום ה-40, לאחר שמשה רבינו היה בהר 40 יום ו-40 לילה, הוא יורד בחזרה, אומר הספר דרך ארץ זוטא. וב-40 יום האחרונים, שעלה משה להר סיני להביא את התורה, גזרו יום צום ותענית, שמשה רבינו חזר, גזרו יום צום ותענית, באותו יום שעלה גזרו צום יום ותענית. וביום האחרון שבכולם, ביום ה-40, שהוא סוף 40 יום, גזרו תענית ולנו בתעניתם. התענית הראשונה צמו ביום ואכלו בלילה. כאן הלכו לישון מתוך תענית, כמו ביום כיפור, לנו בתענית. כדי שלא ישלוט בהם יצר הרע. ולמחרת, השכימו ועלו לפני הר סיני. בבוקר קמו אחרי שלנו בתענית, הלכו להר סיני, ועמדו למרגלות הר סיני לחכות למשה רבינו. ישראל היו בוכים לקראת משה, והוא בוכה לקראתם. עם ישראל בוכה לקראת מוישה רבינו שעומד לרדת, ומוישה רבינו בוכה לקראתם. עד שעלתה בחייתם למרום, ובאותה שעה נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא על ישראל. קדוש ברוך הוא ראה את עם שלם בוכה, כנגד מה שכתוב בתשע בו, ויבכו העם בלילה ההוא. מה כתוב? אותו לילה שמרגלים, כולם בכו, כאן כל עם ישראל בכה. שואל שם אחד המפרשים, בתנא דאליהו נקרא שבי ואיש, הוא שואל שאלה מאוד יפה, הוא אומר, אני לא מבין, למה משה רבינו בכה? מילא עם ישראל בכו, כי בגללם נשברו הלוחות, אז הם עשו תשובה מתוך בכייה, אבל למה משה רבינו בכה? אז הוא אומר שמשה רבינו בכה, כי הוא לא אמר להם ממתי מתחילים לספור את ה-40 יום. בגלל שלא אמרתי מתי מתחילים לספור את ה-40 יום, לכן מה? לכן בגללי הם טעו, אז הוא עשה תשובה על זה שהוא לא אמר להם. הוא אומר, מאיפה אתה לומד? כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני חלי ואחליהם. הוא אומר, מה זה אני חלי? הוא אומר, פשוט מאוד, בגלל עלי, שזה 40 יום שלא אמרת עליהם ממתי אתה צריך לספור, לכן זאת הסיבה שגם אתה צריך לעשות תשובה. אז לכן משה בכה לקראתם, והם בכו לקראת מוישה רבינו. מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא, עלתה בחייתם למרום, אומר התנא דאליהו, באותה שעה נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא על ישראל, וקיבל את תשובתם, בישרה אותם רוח הקודש בשורות טובות ונחמות. ואמר הקודש ברוך הוא לישראל, בניי, נשבע אני בשמי הגדול שלי, ובכיסא הכבוד שלי, שתהיה לכם בחייה זו, לססון ולשמחה גדולה, ויהיה לכם יום זה, יום סליחה וכפרה ומחילה, לכם ולבניכם, ולבני בניכם, עד סוף כל הדורות. רבותיי, ביום הזה נולד יום הכיפורים. היום הזה שבו ירד משה רבינו עם הלוחות, נולד יום הכיפורים בי' בתשרי. למה אני אומר נולד יום הכיפורים? לאברהם אבינו לא היה יום כיפור, ליצחק אבינו לא היה יום כיפור, ליעקב אבינו לא היה יום כיפור, היה, קיימו את כל התורה כולה, איפה היה להם יום כיפור? אז כולנו יודעים מה שהבאנו כבר כמה פעמים במדרש בפרשת פנחס, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד, קדוש ברוך הוא רצה שכל חודש יהיה חג, בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, ועל פי הגרסה של החידה, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות ובתשרי שמיני עצרת. יוצא שבהתחלה מה רצה הקדוש ברוך הוא? שמתי יהיה יום הכיפורים? בחודש אב. ולכן אומר הספר, אם אתם זוכרים, הבאנו את מה שכותב הזאב יטרף במערכות שלו על תשעה באב, שלכן בתשעה באב אנחנו נוהגים בכל חומרי יום הכיפורים, אנחנו נוהגים את כל חמשת העינויים. למה אתה נוהג את חמשת העינויים? כיוון שבמקור זה היה אמור להיות יום הכיפורים, כמו שאומר המדרש, אילו זכיתם, הייתם היום קוראים בתורה, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם. עכשיו שלא זכיתם, מה אתם קוראים?
כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. עד כאן הדברים שכותב, עד כאן הדברים שכותב התנא ואליהו עם התוספת שמופיע במדרש. בא הספר שיבולי הלקט ואומר דבר מאוד יפה בשם אחיו הרב רבי בנימין. בעזרת השם, בעוד 40 יום נהיה ביום הכיפורים. התחילה הספירה לאחור לקראת יום הכיפורים. אנחנו מסיימים את יום הכיפורים באמירת שמע ישראל, באמירת ברוך שם שלוש פעמים, השם הוא אלוקים שבע פעמים, השם מלך, ומסיימים את עבודת יום הכיפורים. שיא השיאים שלנו זה תפילת הנעילה. רבותיי, תפילת נעילה, גומרים את הנעילה, אומרים קדיש תתקבל. יש כאלה שעוצרים באמצע ותוקעים את השרת, יש כאלה שגומרים את הקדיש ואחרי זה אומרים את השרת. יש כאלה שתוקעים 30 קולות, ויש כאלה שתוקעים רק 9 קולות. לא ניכנס עכשיו כל אחד כמנהג בתוותיו. תוקעים בתקיעת שופר, תשרת, יפה מאוד. למה תוקעים בשופר? מה קרה? כבר המלכת את הקדוש ברוך הוא בראש השנה, בחצוצרות וקוד שופר, הריעו לפני המלך. שאל רבי בנימין, האח של השיבולי הלקט, את האח שלו, תגיד, למה תוקעים בשופר? בתפילת נעילה? כך הוא שואל אותו. נו, אמר לי אחי הרב בנימין, הוא מביא תשובה בשמו, הוא השואל, הוא העונה. מה שנהגו לתקוע במוצאי יום הכיפורים, לפי שהשופר הוא סנגורם של ישראל. ראש השנה, תוקעים בשופר, עלה אלוקים בתרועה, הוויה בכל שופר. איך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים? איך? אתה תוקע בשופר, אז עלה בתרועה. עלה אלוקים בתרועה, תקעת, מיד עובר לכיסא רחמים. לכן כותב הירות דבש, שלא להתמהמה בתקיעת שופר. ישנם אנשים, מוכרים תעליות, כמה, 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 בשביל הגבאים זה הכנסה לכל השנה כולה, ומתעכבים תקיעת שופר. כותב הירות דבש, אתה רוצה למכור עליות, בליל ראש השנה, כולם שמה, לפני ערבית תמכור את כל העליות, ובדרת השם, תוכל למכור דבר טוב מאוד, על הערב עוד זכויות לפני התפילה. אתה עושה את זה אחרי זה, אתה מעכב את תקיעת שופר. כשאתה מעכב את תקיעת שופר, מה קורה? בא מידת תתקע מיד בשופר, אל תמכור עליות, תמכור עליות. שבועיים קודם תמכור בבקשה בית הכנסת. למה אתה מעכב את זה? כך כותב היערות דבש. אומר הספר, אומר הספר שיבולי הלקט בשם אחיו, דע לך שמה שאנחנו תוקעים בשופר, כי השופר הוא הסנגור של ישראל, סנגורם של ישראל שמעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים. יש על זה מאמר, אם אתם רוצים בנעימות יומרו, על הימים נוראים, יש על זה מאמר שלם. מה קורה שהקדוש ברוך הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים? ברגע שהקדוש ברוך הוא על ידי השופר עובר מכיסא דין לכיסא רחמים, הוא מצדיק אותם בדין, כמו שנאמר על האלוקים בתרועה, הוויה בכל שופר. ואתה שהם יוצאים מבית הדין, זכאים, נגמר יום כיפור, נמחלו עוונותיהם של ישראל, וגזר דינם הקדוש ברוך הוא לזכות, הסנגור שלהם, זה השופר, יוצא ומשמיע קולו בשמחה. וזה דרך העולם, כותב לנו השיבולי הלקט. מה קורה כאשר יש נאשם? הנאשם הוא אשם בבית משפט, ויש שם שופטים חמורי סבר, ומאשימים אותו, מאשימים אותה פרקליטות בעבירות חמורות ביותר. ומה? ויש שם הסנגור, שנתיים מתנהל המשפט, והמודים השופטים, שלושה פה אחד, הנאשם, מספר 349568, תשנ"ג, מצהירים בזאת כי הוא זכאי, זכאי, זכאי. בראבו ברוך השם, יצא. נו, באותו רגע שהוא צועק זכאי, מה קורה באולם בית המשפט? כל המשפחה שמחים וצוהלים, ברוך השם, נגמר עינוי הדין, מה עושים לסנגור? שמים אותו על הכתפיים, לוקחים אותו סיבוב בכל הבית משפט. נכון או לא? אני מתאר לעצמי, אבל כך הוא כותב, הוא כותב, הוא היה שם. אז לא מפוש דבר, לוקחים את הסנגור. ברגע שיצאת זכאי בדין, ביום כיפור, מי הוציא אותך זכאי? השופר, אתה לוקח אותו מוצאי כיפור, הוא אומר, הלו, אתה היית סנגור שלי, בוא נעשה לך את השרת אחד, בזכותך יצאנו בדין. כך הוא מביא, בשם אחיו הרב רבי בנימין, הערה ראשונה. אותם אמר אחי, לפי מה שמצא בפרקי דרבי אליעזר, שעלה משה רבינו לקבל לוחות אחרונות, עלה בראש חודש אלול, וירד בעשרה בתשרי, וציווה לתקוע בעלייתו. לא רק בעלייתו, כותב השיבולי הלקט, אלא גם בחזירתו ציווה לתקוע. כשהוא עלה וכשהוא חזר. מתי הוא חזר? מתי הוא חזר? ביום כיפור. לכך התקינו דורות אחרונים
לתקוע בליל ראש חודש אלול בשופר, במוצאי יום הכיפורים, לזכר אותה תקיעה שקיבלו לוחות אחרונות בשמחה, כנגד אותו תקיעה שקיבלו בשמחה, כנגד זה אנחנו תוקעים בשופר בסיומו של יום. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. מכאן ואילך אני רוצה לעסוק באלול, אבל כדי להגיע לאלול, בוא נלמד יסוד מאוד מעניין. אני לא יודע כמה ראשי תיבות שמעתם על האלול. המילה אלול פירושה חיפוש. ויתורו לנו את הארץ, כותב התרגום, ויעללון יתרה. לחפש, זה המילה אלול, חיפוש. אתה מחפש בחורים ובזקים, לחפר עוונות, לחפש פשעים, לחפש, זה רק מילה אלול. אבל אלול, יש הרבה ראשי תיבות, הרבה ראשי תיבות. ובכל שנה אני מוצא כמה פנינים, אני לא מדבר על עכשווים, מדבר איתכם לפני 50 שנה ו-100 שנה ו-200 ו-300, אתה מוצא כל פעם איזה פנינה יפהפייה. למשל השנה, ראיתי מישהו שמביא דבר פלא. הוא אומר, אתה יודע מה ראשי תיבות של אלול? אנחנו אומרים כל יום בשירת הים. מה אנחנו אומרים? אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת נעצור. להשם ויאמרו למור השירה. להשם ויאמרו למור השירה, ראשי תיבות, אלול. נו, כמה שנים אתם כבר אומרים? יש פה כאלה שאומרים יותר ממני. פעם ראיתם את הראשי תיבות אלול? פעם ראשונה בחיים שלי שראיתי, שמביאים, שבשירת הים נמצא אלול. מה עושה אלול פה באמצע שירת הים? מה נכנס פה אלול? מה, הייתי אומר משהו, שירת הים, אני צריך להיכנס פה ניסן. מה נכנס פה אלול? כתוב במשנה ברורה, בשם החרדים, מי שאומר שירת הים בשמחה, מוחלים לו על כל עוונותיו. כך מופיע במשנה ברורה. שמעתם? אומר שירת הים בשמחה, מוחלים על כל עוונותיו. רבותיי, הולכים לראש השונה, אתה רוצה מחילת עוונות? נתן לך החרדים עצה כל כך יפה, מה? רבי אליעזר הזיקרי אומר, רבותיי, תגיד שירת הים בשמחה. רק מה? כל השנה כולה אתה קם בדיכאון שהתעוררת. אז איך תגיד שירת הים בשמחה? למה קמתי והבנק רודף אחריי וזה רודף אחריי ויש לך לחץ ימין השמאלה? אבל מגיע אלול, אתה הולך לפני משפט, אתה מחפש זכויות, יש זכות, מחילת עוונות. אז באמת בני עדות המזרח בשבת שרים, אז ישיר משה ובני ישראל, כולם ביחד, שרים את זה ביחד, אז זה שירה. אבל לא כתוב לשיר, כתוב לשמוח. לשיר יש הרבה ששרים, צריכים לומר את זה בשמחה. אז איך אומרים את זה בשמחה? אז ראיתי שרב חזקי לוינשטיין, זכר צדיק לברכה, היה שם שתי ספסלים משני צדדים, והוא היה עובר באמצע, הוא היה מדמיין את המצרים מאחורה, הוא אומר, וואו, הנה המצרים באים, והיה מקדימה, והיה עושה כזה מן הרגשה שהוא נכנס לתוך התיק הזה, מס הכנסה מאחורה, ביטוח לאומי מקדימה, הוא לא יודע איך בורחים מהמצב הזה, ואז פתאום נפקע, אבו חשם, הכל נפטר בבת אחת, אז הוא פרץ בשמחה, אומר, אז ישיר משה. זה את העבודה, זה לא דבר שאתה יכול ליצור איתו. יש אנשים, אתה מדליק להם איזה מוזיקה והם קופצים. קפיצות זה לא שמחה, זה דיאטה. אני מדבר על מי ששמח, אפשר לשמוח ולשבת, לא צריכים לרקוד בשביל זה. אור זרוע לצדיק ולאיש חלב שמחו. לא כתוב איש חלב קפיצה, כתוב שמחו. שמחה זה דבר פנימי, זה לא דבר שאתה עושה אותו חיצוני, יש לך מוקפצים. מוקפצים זה לא שמח. שמח זה שמחה פנימית, שאדם שמח. עבדו את השם בשמחו, הוא בוא אלפון הברנונו. זה עבודה של שמחה, בעזרת השם עוד שבועיים. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. אדם ששר שירת הים בשמחה, מוכלים לו הכל עוונותיו. אומר אם ככה, זה פירוש הדבר. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, ויאמרו למור, השירה, שם נמצא אלול, תנסה לעבוד לפחות על שירת הים בשמחה. יש לך את המתנה הזאת, ברוך השם, יש לך מחילת עוונות, נפלא ביותר. שוב אני אומר, יש המון ראשי תיבות על אלול. כל ראשי תיבות שנבע ממקורות קדושים, יש להם הסברים. ניקח מה שמביא המשנה ברורה. אני לדודי ודודי לי. יש לך ראשי תיבות אלול, סופי תיבות ארבע יהודים. ארבע יהודים זה 40. ארבע יהודים 40 זה 40 יום, מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. הוא מביא עוד ראשי תיבות, איש לרעהו ומתנות לאביונים. זה כמובן עבודה של ראש השונה.
יש לנו כידוע לכולם, עבודה של ראש השנה ותשובה ותפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה, גם כוונת החודש הזה, הכוונה הוא כוונה של צדוקה. הצדוקה ודאי שראו מתנות לביודים, חוץ מזה שכתוב בנובי, לכו יכלו משמנים ושתו ממתקים ושלחו מנות להן נכון לו. יש מצווה לשלוח מנות אחד לשני בראש השונה, איש לראו מתנות לביונים. לשלוח מתונת לאביונים, זה מה שכתוב, כך כתוב בראש שונה, וידוע לכולם כמה צדקה פועלת בשמיים שבן אדם נותן צדקה. טוב, אני לא הולך עכשיו לקרוא את כל הראשי תיבות שיש לי על אלול, כי נתחיל עכשיו, לא נגמור גם בעוד שלושה שבועות. אז אני לא הולך עכשיו לקרוא בפניכם הרבה. יש עוד דבר שמבין, והאלוקים עינה לידו ושמתי לך. ודיברנו על זה לפני כמה שנים, שערי המקלט, חודש אלול, הוא בחינת ערי מקלט. ישנם עוד כמה ראשי תיבות, חלק מופיעים גם בפרשת שבוע הבא, להצילך ולתת אויביך לפניך, בפרשת כי תצא, גם כן ראשי תיבות של אלול. אלול להצילך ולתת אויביך לפניך, גם ראשי תיבות. יש ראשי תיבות שלוקחים דווקא את אבוידס הכהן גודל ביום הכיפורים, שהמזה מאדם על הפרוכת, איך הוא היה מזה? אחד למעלה ושבע למטה. ראשי תיבות של אלול, אחד למעלה ושבע למטה. זה מה שיש לך שם באלול. מה זה קשור לעבודה? יש הסברים מה העבודה שיש באלול, אחד למעלה ושבע למטה. טוב, יש ראשי תיבות שמופיע מהבידוי של רב ניסים גוהן. אם בן אדם שלא עושה תשובה בחודש אלול, מה אומר רב ניסים גוהן? אם ישות טוב ואם לא, אוי לו ואוי לנפשו. אוי לו ואוי לנפשו, גם כן אלול. נו, אתה מחפש אלול, ברוך השם, יש הרבה. אני רוצה לתת לכם אלול אחד, או שניים, שלושה אלולים, שמצאתי השנה, באמת, דברים מדהימים, שבכלל נתנו סיפור חדש לכל הנושא של אלול. בספר שנקרא שיח דבר, הוא מביא ראשי תיבות של אלול. אני מקריא לכם, ואני את נעלה לאיתי לרגל. איפה הפסוק הזה נמצא? בפרשת וישלח, במפגש של יעקב אבינו עם עשיו. אומר לו עשיו, ויאמר נישא ונלך, ונלכה לנגדך. כך אומר עשיו ליעקב. ויאמר אליו, אומר יעקב לעשיו, אדוני יודע כי הילדים רכים, והצון והבקר עולות עליי, ותפקום יום אחד, ומתו כל הצון. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני את נעלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי, ולרגל הילדים, עד אשר עבור אל אדוני סעירה. עוד ניפגש בעזרת השם, ועלו מושיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, והייתה לשם המלוכה, אנחנו ניפגש אחי, הכל טוב, לך קדימה, אני אבוא אחריך. טוב, נפלא ביותר. מה ראשי תיבות? ואני את נהלה לאיתי לרגל. מה הוא רוצה לומר? הוא אומר רעיון מאוד יפה. רבותיי, אלול זה זמן שהאדם צריך לבדוק את עצמו, במה הדברים שהוא צריך להשתפר בשנה זו. צריך לבדוק את עצמו. יושב עם עצמו, לומד מוסר, איך כתוב? יפשפש במעשיו, לא מצא. יתלה בביטול תורה, תלמד תורה, אתה תדע מה אתה צריך לתקן. אין אפשרות לתקן אם אתה לא לוקח מוסר, שערי תשובה, מסילת ישרים, רוחי צדיקים, אתה לומד מי אתה, מה אתה, מה צריך לתקן. חוץ מזה שכל בן אדם יודע מה צריך לתקן, לא צריך הרבה להגיד לו, הוא יודע מי הוא ומה הוא, ומה הוא צריך לתקן. יפה מאוד. הבעיה שבני אדם באלול מקבלים המון קבלות. המון קבלות, מקבל זה וזה וזה וזה. מה הבעיה? שאחרי שמתחילים להגיד משיב הרוח ומוריד הגשם, הולך כל הרוחניות, יורד כל הגשמיות. הכל נגמר. וזו סכנה גדולה. למה סכנה גדולה? כי כשבן אדם מקבל קבלות והוא לא עומד בהם, אתה יודע מה קורה? הוא מתרסק. קראתי פעם שהרב ברבדה, זכר צדיק לברכה, ישב אצל מרן הסטייפלר, זכותו תגן עלינו, בערב ראש השנה, נכנס בחור. והבחור הגיש שאתם יודעים, הסטייפלר לא שמע, היו צריכים להביא לו דף, אז הוא קרא מתוך הדף. הבחור רוצה לקבל על עצמו כמה קבלות לקראת ראש השנה. היה כתוב שם בדף, שהבחור מקבל על עצמו לכוון ב-18, מהשם הראשון עד השם האחרון, כל שם שהוא אומר לכוון את הכוונה, של הוויה, של אדנות, של א' למד, כל שם לכוון, של אלוקות, לכוון הכל, כל הכוונות, לכל אחד יש כוונה, לכוון הכל. אמר לו הסטייפלר, 18, כל הכוונות, השנה רק ברכה ראשונה. רק ברכה ראשונה, עד מגן אברהם. שנה הבאה מחיי המתים.
שנה הבאה אתה קדוש. עוד 19 שנה תכוון בהכל אם תצליח לעמוד. תצליח לעמוד בזה. אז בבקשה, עוד 19 שנה ניפגש. שאלה אותו רב שלום וולבה, סליחה, הרב, איך קוראים לו? ברבדה. שאל אותו רב שלום וברבדה שאלה. אומר הרב, הוא רוצה לקבל קבלות, למה לא תיתן לו? אמר לו הטייפלר, כבודו, אדם שרוצה לקפוץ 18 מדרגות בבת אחת, יכול? במקרה הטוב הוא שובר אגן הירחיים, במקרה הגרוע הוא מרסק את הגולגולת. אומר, אין יותר מדי קבלות. קבלות צריך לקבל לאט לאט. אלול! מה ראשי תיבות? אתה יודע מה ראשי תיבות? בבקשה, תלך לאט. זה מה שהראשי תיבות. מה הוא? ואני את נעלה לאיתי לרגל המלאכה. קבל קבלות, צריכים לקבל קבלות. קבל קבלות, אבל אל תקפוץ גבוה. למה? כשאתה קופץ גבוה, אתה טיפול. כותב רבינו בחיי פרשת שמות. הנביא הושע אומר ונדעה, נרדפה על הדעת את השם כשחר, נכון מוצאו. לימדנו הכתוב, כי יש אנשים שאינם יודעים לרדוף, ומבקשים להשיג הידיעה בבת אחת. הכל הם רוצים ביחד. ולזה אמר, ונדעה, נרדפה על הדעת, שנדע תחילה איך לרדוף, איך לדבוב, ובריאות, ואיכות הרדיפה כשחר. מה נעשה השחר? היה חושך ותוך דקה נהיה אור, אלא מה? כשחר, לאט לאט. עוד קרן אור יוצאת, עוד קרן אור יוצאת, עד שמגיע ברוך השם אור גדול. ככה, נרדפה לדעת את השם כשחר, כמו השחר שזה לאט לאט, ככה תקבל קבלות, עוד אחד. למדנו מכאן שהקבלות צריכות להיות, אבל צריכות להיות בלאט לאט, זה מה שכתוב כאן. כותב חובת הלבבות בשער אהבת השם פרק ז', והתנהל לאט ובמתון בקנות המידות הטובות, כשישבלו ענייניך, ויזהר מן הריבוי והפלגה. למה? כי רוב השמן בנר הוא סיבה לחבותו. אם יש לך כלי שיש בו נר, אתה שופך הרבה שמן, מה קורה? הנר נכבה. אם אתה רוצה, תשים קצת שנר יבלוט למעלה, אל תעשה לו הצפה, תעשה לו הצפה, הוא יכבה. לכן הכל צריך לעבוד באיטיות. ודאי שכל אדם צריך לקבל קבלה לפני ראש השנה. למה? פשוט מאוד. רבותיי, כולנו נעמוד בתפילת נעילה, ונבקש מהקדוש ברוך הוא. חותמנו בספר חיים טובים, חותמנו בספר גאולה וישועה, חותמנו בספר פרנסה וכלכלה, חותמנו בספר זכויות, חותמנו בספר סליחה ומחילה. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא בבקשה, תחתום 5 פעמים. 5 פעמים! אני לא נכנס מה שאתה אומר בהתחלה, וחותמנו בספר החיים למענך או למענך אלוקים חיים. במקום, וכתוב לחיים, וחתום בחיים טובים. אני מדבר עכשיו על אבינו מלכנו, אתה נמצא בסוף נעילה, וחתום! אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה ממני 5 חתימות, נכון? פרנסה וכלכלה, סליחה ומחילה, זכויות, אתה רוצה גאולה וישועה וחיים טובים. 5 חתימות, אין שום בעיה. תחתום לי אתה על דבר אחד, אני חותם על 5. בבקשה, תן לי חתימה על דבר אחד. תגיד לי מה הולך להיות בתשעים פי דלת יותר טוב מתשעים כי בבקשה תחתום, תגיד לי מה אחד, לא ביקשתי, אתה רוצה 5? תן לי 1, בבקשה תחתום על 1, אל תגיד לי בלי נדר, תחתום 1, אם אתה תגיד לי בלי נדר, אני חותם בלי נדר. אתה רוצה שיחתום, אין שום בעיה, אני חותם, תחתום 1, אני חותם 5 אני חותם, בבקשה תחתום. צריכים לחתום, צריכים לקבל קבלות. כי אם אתה עושה אותו דבר כמו שנה שעברה, אין סיבה לתת לך חיים. הוא לא נותן חיים שתחזור על אותו דבר אותו. צריך להשתפר. עוד 5 דקות נשאר אחרי זה בבית הכנסת להגיד תהילים, ללמוד משניות, לקחת איתך בכיס משניות קיאתי בתוך ניילון, אתה נמצא באוטובוס, אתה יכול לקרוא משניות, אתה נוסע באוטובוס, משניות, אתה נמצא בפקקים של קפלן, משניות, יש לך כל הזמן, יש מה לעשות ברוך השם. כל הזמן יש לך משניות. אתה ברוך השם לומד, יש לך זמן, קבל קבלות. עוד משנה, משנה אחת ביום, 2 משניות ביום, אתם יודעים כמה זה? כל מילה של תוריה תרי"ג מצוות, כל חפציך לא ישבו באומר הירושלמי. יש לך ברוך השם 20 מילים ו2 משניות, 30 מילים, תעשו בבקשה, 30 כפול 613, כמה הגעתם? בן פורת יוסף, 18,000 מצוות ב10 דקות. 18,000! אתם יודעים מה זה? נו, אז לא תקבל אחד, עוד קבלה אחת, אתה רוצה 5 חתימות, אבל תן לי 1. תן לי אחד, אל תגיד לי בלי נדר. תחתום מיד, תגיד לי, זה בנדר. אני מבטיח לך, ריבונו של עולם,
מראש השנה ועד ראש השנה, תבדוק אותי, עד שנה תשפ"ה, אתה תראה בעזרת השם משהו חדש. אבל שלא תהיה קבלה גדולה מדי, כי מה התוצאה? אתה תתרסק. ואני את נהלה לאיתי לרגל המלאכה, ראשי תיבות אלול, אומר, אדם צריך לדעת לא לקפוץ יותר מדי גבוה. למה? כי יש חשש. תקפוץ יותר מדי גבוה, התוצאה תהיה שאתה תתרסק. יפה מאוד. מצאנו ראשי תיבות חדש. ואני את נהלה לאיתי לרגל ראשי תיבות אלול. טוב, איך שראיתי את זה שם, מיד נדלק לי נורה. שאומרים אותו לפני תיאת שופר. בני עדות אשכנז, במחזורים של הספרדים לא ראיתי את זה, אז אני לא יודע אם לא אומרים, או שזה חיסכון בנייר, אין לי מושג. זה לא מופיע במחזורים של הספרדים, במחזורים של האשכנזים, חוץ מהחדשים שהוציאו את כל היועצרס וכל מה שיש, והשאירו רק מה שאומרים, אם אתה יש לך את כל, אז מופיע שם שני קטעים מהזוהר. זוהר אחד נמצא בראיה מהמנה, שם הזוהר נמצא בפרשה סמואל. אז בוא ברשותכם נלמד את הסוגיה בסייעת הדשמיה, ומשם נגיע לזוהר. בפרשת תולדות, לאחר שנולדו בסייעת הדשמיה, נולדו יעקב ועשיו, מגיע יצחק אבינו, מגיע לגיל 123. הוא מגיע לגיל 123, וקעו עיניו מראות, הוא לא רואה. כתוב בחז"ל שאדם שמגיע 5 שנים לפני זמן מות אביו או מות אמו, יתחיל לדאוג. הוא אומר, אמא שלי נפטרה בגיל 127, אני 123. הוא אומר, בוא, אני לא יודע אם אני אחיה, אז בוא נברך אותו. את מי רוצה לברך? את מי רוצה לברך? עשיו. ויהי כי זקן יצחק, ותיכן עיניו מראות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני. ויאמר, הנה נא זקנתי, לא ידעתי יום מותי, ואתה שנה כלך תליכה וקשתך, וצא השדה וצוד עלי ציד, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, ואביה לי ואוכל לה בעבור תברך הנפשי בטרם אמות. ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו, וילך עשיו השדה לצוד ציד לאבי. ורבקה אמרה לי יעקב בנה לאמור, הנה, שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמור, אביה לי ציד ועשה לי מטעמים, ואוכל לה בעבורך לפני השם לפני מותי. ואתה, בני, שמע בקולי לאשר אני מצווה אותך, לך נא אל הצאן, וקח לי משם 2 גדיי עזים טובים, ועשה אותם מטעמים לאביך כאשר אהב. הבאת לאביך ואכל בעבור השם עריך לפני מותו. ויאמר יעקב אל רבקה אמו, הן עשיו אחי איש שעיר, ואנוכי איש חלק, פן ימושני אבי והייתי בן אב, כמתעתע, והבאתי עלי קללה ולא ברכה. ואתה אומר לו אמו, עלי קללתך בני, אשמע בקולי, ולך קח לי, היא מלבישה אותו את הבגדים, ותיתן את המטעמים, ואת הלחם אשר עטת ביד יעקב, ויבוא אל אבי, ויאמר אבי, ויאמר הנני בני, ויאמר יעקב אל אבי, אנוכי עשיו בכורך עשיתי כאשר דיברת אליי, קום נא ושבה ואוכלה מצידי בעבור תברך נפשך. ויאמר יצחק אמנו, מה זה מיהרת למצוא? ויאמר, כי יקרא השם אלוקיך לפניי. הוא שומע השם שמיים. ויאמר יצחק אל יעקב, גשנה ואמושך בני, אתה זה בני עשיו אמנו. ויגש יעקב אל יצחק אבי וימושהו. ויאמר הכל כל יעקב, וידיים ידי עשיו, ולא יקרו, כי היו ידיו כידי עשיו אחים שעירות. ויאמר אתה זה בני עשיו, ויאמר אני. הגישה לי ואוכלה, הוא אוכל, ואז הוא ניגש אליו, גשנה, הושקע לבני, הוא ניגש לשק, ויגש וישק לו, וירח את ריח בגדיו, ויאמר איך בריח בני, כריח שדה אשר ברכו השם. הוא מברך אותו, ויתן לך אלוקים, מטל השמיים, פרנסה טובה, בריאות איתנה, הכל טוב. בינתיים הוא גורמי יוצא החוצה, מי נכנס? עשיו בא מצדו. יקום אבי! הוא אומר לאבא שלו. מה קרה? אומר, מה? מי אתה? ממי אתה? אומר לו, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. נו, אחי קרא שמו יעקב, ואז מה הוא אומר? הברכה אחת היא לך אבי, בכן היא גם אני אבי. בסדר, מברך אותו. ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי, והרגע את יעקב אחי. ומה הוא עושה? יעקב אינו בורח לחרן, בהתחלה הולך לישיבת שם ועבר, 14 שנה, והולך לחרן, וכעבור 22 שנה הוא חוזר. מה קורה כשהוא חוזר? הוא חוזר, מודיעים לו שעשיו בא לקראתו ו400 איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו. וואו, הוא נכנס ללחץ. הוא מגיע עם 400 איש עמו. הוא שולח לו מה? רשימה שלמה. איזי 200, תיישים 20. רשימה שלמה שיש פה. רכילים 200, אלים 20. גמלים מניקות ובניהם 30. פרות 40, פרים 10, אתונות 20, עיירים 10.
ויתן ביב הדבל עבד ארץ, כמה הוא שלח ביחד? אומר החיים הקדוש, 580. גימטריה תוקף, לשבר תוקפו של עשיו הרשע. ויתן ביד עבדיו, עדר עדר לבדו, ויצב את הראשון לאמור. יפגשך עשיו אחי ושלחה לאמור, למי אתה, ואנה תלך, ולמי אלה לפניך? ואמרת, לעבדך ליעקב, מנחה ישלוחה לאדוני לעשיו, והנה גם הוא אחרינו. עד כאן הדברים. רבותיי, הקראנו את הפרשה הזאת. מתי זה קרה? מתי הפרשה הזאת קרה? מתי? פסח. מאיפה אנחנו יודעים שפסח? כי רבקה אמרה לו להביא שני גדיי עיזים, שואל רשי, וכי מאכלו של אדם שני גדיי עיזים? מה אומר רשי? אחד לקורבן, פסח, ואחד לקורבן. חגיגה, פסח היה, יפה מאוד. מה הביא לו יעקב לאכול, אם זה פסח? מה הביא לו לאכול? הביא לו לאכול קורבן פסח. חוץ מזה הביא לו מה? לחם. איזה לחם הוא הביא לו? פסח היה. אז מה הביא לו? מצות. מה כתוב שהביא לו חוץ מהמצות? ויבא לו יין ויש. מאיפה היה לו יין? מאיפה היה לו יין? מה כתוב בחז"ל? מביא אתר מנוסיאל, בא מלאך מיכאל ושם לו על המגש, שם לו גם בקבוק יין. אז מה יש לו? ליל הסדר. ארבע כוסות יש? יש. מצות יש? יש. קורבן פסח? יש. מה חסר? מרור. מי שיש עשיו בבית לא צריך מרור. פטור. פטור ממרור. אחד שיש לו צ'ולי כזה בבית, פטור מהמרור לכל הדעות. יפה מאוד. פסח היה. עד כאן זה מה שאנחנו מכירים, נכון? לכן הוא אמר לו, בא אחיך במרמה, אומר רש"י בחוכמה, אומר התרגום בחוכמה. מה בחוכמה? הוא נתן לו לאכול את האפיקומן, ואחרי שהוא אכל אפיקומן, הוא כבר לא יכל לאכול עוד פעם. למה? כי אין מפטירים. אחר הפסח אפיקומן, אז הוא כבר לא יכל לאכול, הוא אמר יקום אבי, אומר אני כבר לא יכול, אכלתי כבר אפיקומן, ונגמר העניין. יופי, עד כאן הדברים, הכל מובן. בא זוהר הקודש בראי מהם נפר שעשה מויר. אומר הזוהר, כל זה קרה בראש השנה. כל מה שקראת עכשיו, קרה בראש השנה. יצחק אבינו זה מידת הדין. הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין בראש השונה. ואומר לעשיו, הוא הסמך מם, בבקשה, לך תביא לי, מתמים, תביא לי, בבקשה, את כל העבירות שעם ישראל עשה במהלך השנה, בבקשה, לך תביא לי, מתמים. ועשיו הולך לחפש מתמים. הולך לחפש מתמים, והולך להביא עבירות לקדוש ברוך הוא בראש השונה. שומעת מזה רבקה, שהיא מדיה סמיד עשור רחמים, וקוראת יעקב אבינו, בוא מהר, הוא אומר, בוא מהר. בבקשה, מה תעשה עכשיו? אני אלביש לך את הבגדים, לך תביא לי שני גדיי עיזים, לא בגלל פסח. שני גדיי עיזים טובים, שואלים המדרש, וכי יש גדיים שהם לא טובים. למה צריך להגיד גדיי עיזים טובים? תמיד הם טובים. אלא מה? טובים לך וטובים לבניך. טובים לך שעל ידם תקבל את הברכות. וטובים לבניך שעל ידם תקבל את מה? מחילת יום הכיפורים, שנאמר, לקח את שני השעירים, מטיל עליהם גורלות, שעיר אחד להשם ושעיר אחד לעזאזל. אמר לו, לך לאבא, אנחנו נוציא עכשיו, נוציא כפרה ליום הכיפורים. זה מה שאמרה לו. יוצא, אומר הגאון מווילנה, אומר הזוהר, כל זה קרה בראש השונה. אומר הגאון מווילנה, כתוב בשולחן ערוך שבליל ראש השנה נוהגים לאכול תפוח בדבש, נכון? בעזרת השם, קניתם כבר תפוחים. תפוח בדבש לראש השנה, בראבו. למה לוקחים תפוח? רצון שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. ניסית פעם מנגו בדבש? הרבה יותר מתוק מתפוח. הרבה יותר, קח מנגו בדבש. למה תפוח דווקא? למה תפוח? כמה סיבות יש? 10 אולי. למה תפוח? אני רוצה לקחת מה שכותב הגאון מווילנה. אתה יודע למה לוקחים תפוח? מסיבה אחת פשוטה. כי כתוב בפסוק וירח את ריח בגדיו. מה זה וירח את ריח בגדיו? ריח שדה אשר בכו השם. שואלת הגמרא, איזה ריח הוא הריח? אומרת הגמרא בתיינית, ריח של חקל תפוחין קדישין. ריח של תפוחין. הריח ריח של תפוחין ויברכהו, כדי להזכיר את מה שקרה באותו לילה, במתי שיצחק אבינו רצה לברך את עשיו. אמרה לו רבקה, לך בבקשה תלביש את הבגדים של עשיו, וריח שם את הריח של חקל תפוחין. לכן לוקחים תפוחים בדבש ולא מנגו בדבש. למה תפוח?
זה לעורר את הזכות הזאת שיעקב אמינו קיבל את הברכות, על ידי זה שריח ריח של כחל תפוחים. הכהן מבין לה, כי כל זה נעשה בראש השנה. טוב, עד כאן הדברים. רבותיי, בואו נקרא זוהר. קצת, לא ארוך, 5 דפים בסך הכל, בואו נעשה את זה במהירות. ביום עד ראש השנה, נפיק יצחק מלכודוי, וקרי לעשיו, יצחק יושב לבד, הוא מידת הדין, וקורא לעשיו, להתאם עלי תבשילין דכל אלמה. איך תביא מה שהעם ישראל בישל בעולם, מה שהעולם בישל, כל אחד כפו מורחוי, כל אחד לפי הדרך שלו. דמאי שאתה, באותו רגע שאתה מביא את כל הדברים הרעים האלה, בתיכן העיניו מראות, על ידי כך נחשכים העיניים העליונים כל כך הרבה עבירות, השם ירחם. דנפיק מיני מן דאח שחפי בריין, והתפרש, ושכיב על ארסי דדינה, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, וקרי לעשיו ואמר, וצודה לי צייד ועשה לי מתמים ואביה לי. ורבקה אמרה לי יעקב בנה, רחימה דנפשה, בנה, רחימה דתמסר לה מיומה דתבאי אלמה, ופקידת לנתער אבינו, בינו תאמין דילי, בבקשה, רבקה היא מידת הדין, היא קוראת ליעקב אבינו, בבקשה אומר, לך תביא זכויות על עם ישראל. ויעקב התאתר מלטאתה, מתעורר מלמטה, מתלבש בצלוטין ובאותין, עוסק בתפילה ובתחנונים. והכל כל יעקב עדו הוא שויפור, הוא לוקח את הכל כל יעקב, מה זה? הוא לוקח את השופר, זה הכל של יעקב, זה כסליק, ויתר יעקב לגבי, ויתקר עם בעדי, ויגש לו ויוכל, ויתקל את דה בדה, כיוון יתקל את בעדי, ויבא לו יין, זה יין דמיטריה, זה יין השמור לצדיקים, יין דה הוא חדו, חדו בליבה, רזה זה על מידה הכי טוב. רבותיי, הולך יעקב אבינו, ומביא לקדוש ברוך הוא מתמים, והמתמים האלה מביאים את הקדוש ברוך הוא לרחם על ישראל, ולכן כדין וירח את ריח בגדיו, צלוטין ובאותין דסלקין לילה, הוא שומריח את ריח הבגדים של התפילות ואת החנונים, ויברכהו, הוא מברך אותו, ועל ידי כך נח רוגזי וחדי ליבה, הקדוש ברוך הוא שמח ונח הרוגז שלו, הכל בסדר. עד מתי? ויהי אח יצא יצא יעקב, ועשיו בא מצדו. מה הוא מביא איתו? רחמנה אלוקים יצילנו. מה הוא מביא איתו? כל העובדים בישים, כל הדברים הרעים שעשו עם ישראל, ויחרד יצחק הרדה גדולה, אומר, זה מה שעם ישראל עשה? זה מה שהם עשו בשנה הזאת? ומה הוא אומר? הוא אומר, אל תדאג, מי הוא הבוא, איפה הצד צייד? כמה צלוטין ובאותין נביא לזה לפניך, מצוות ומעשים טובים. כשמוע עשיו ודברי אביו, היצק צעקה! הוא אומר, מה זה? הבטחת לו את כל ההבטחות, נתת לו את כל הברכות, וישום עשיו את יעקב למיץ על הבטרי ולקטת לתדיר, רוצה להרוג אותו. ואז מה עושה? ויעקב עזיל, בעינון יום מן דבן ראש השנה ליום הכיפורים, יעקב הולך בימים שבן ראש שנה ליום הכיפורים, אריק, הוא בורח להשתת במיני, להינצל ממנו. תב וטיובתא, הוא חוזר בתשובה, שבי גרמה בתעניתה, הוא מסם את עצמו בתענית, על דעתי ראש השנה ויום הכיפורים. כדן ידי ישראל דאי סובה ו-400 איש עמו, כולו מקטרגים. כל מה שהביא איתו 400 איש, 400 מקטרגים, זמיני לקטרלון. ויראה יעקב מאוד. ואז מה הוא עושה? שולח לו דורונות. אומר אור חיים, כמה דורונות? תוקף, 580. והמנחה הזאת באה להשתיק את הכעס של עשיו, של הסמך מם, הוא בא להשתיק אותו. ועל ידי כך מה קורה? בדין לאו מקטרגה, הוא אומר, על ידי כך עשיו הולך לדרכו, והכוונה לשעת נעילה, ואז מגיע יעקב אבינו, והולך לנוח מהמפגש הזה, איפה? אומר הפסוק, וכיוון דאו מקטרגה עזל באו דורונה, והתפריש מנהיו, באי קוד שבריחו למרדה בבנויני, הקדוש ברוך הוא רוצה לחגוג עם הילדים שלו, מה כתיב? ויעקב נסע סוכותה, ואיבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות, ואז הוא נכנס לתוך הסוכה בציל הזה ממנותה, הוא נהיה בצילו של הקדוש ברוך הוא, שם השטן לא יכול להיכנס. הוא נמצא תחת המטריה של הקדוש ברוך הוא, עד כאן דברי הזוהר. רבותיי, למדנו, בקטע קצר לא קראתי את כל הזוהר, דילקתי כמה חתיכות. מי שרוצה, יעיין בראי הממנה. רבותיי, למדנו שמה? שהמפגש של יעקב ועשיו זה ראש השנה. עשיו מייצג את הסמך מהם, יעקב מייצג את עם ישראל, עשיו הולך להביא כתרוגים, יעקב מביא זכויות, הכל כל יעקב זה השופר, והקדוש ברוך הוא ידו עובר מכיסא דין לכיסא רחמים, חוזר עשיו עם העוונות, יעקב בינתיים עושה תשובה בראשונה ביום כיפר, מתענה, ועד איזה נהפך הדין,
ואז שולח לו דורונות לעשיו, זה השני שעירים שלקח מנחה, שני גדיי עזים טובים, טובים לך וטובים לבניך, זה המתנות לשבר תוקפו של עשיו, ואז עשיו בלמד סנגוריה על ישראל, וככה יוצאים ישראל זכאים בדין. כל זה מתי נעשה? זה הסיפור שקרה בראש השנה, והכל מסתובב מסביב לראש השנה. טוב, אחרי שלמדנו את זה, בעזרת השם, אני רוצה להיכנס לדברי מדרש בסייעתא דשמיא. המדרש שאני אקריא בפניכם נמצא בפרשת תולדות. רבקה מעוברת והולכת ליד בתי עבודה זרה, זה קופץ, עוברת ליד בתי כנסיות ובתי מדרשות, זה קופץ, וככה עוברים ממקום למקום. נמצאים ברחם, נמצאים שני ילדים. מי זה הילדים? אחד יעקב והשני עשיו. הם יושבים בתוך הרחם, אומר המדרש, אומר יעקב לעשיו, עשיו אחי, שני עולמות לפנינו, העולם הזה והעולם הבא. העולם הזה יש בו אכילה ושתייה ומשא ומתן, נושאים נשים, יולדים ילדים. עולם הבא אין בו את כל המידות הללו. יושבים ולומדים כל היום, נהנים בזיו השכינה, אין שמה לא משא ומתן, לא ביזנס. מהבוקר עד הלילה רק תורה, זה מה שיש שמה. רצונך את העולם הזה או העולם הבא? אמר לו עשיו, תול אתה העולם הבא, ואני אתול העולם הזה. שנאמר, מכרה כיום את בכורתך לי, כאותו היום שהיו בבטן אמא. מיד כפר עשיו בחיית המתים, שנאמר, הנה אנוכי הולך למות. באותו שעה נטל עשיו חלקו העולם הזה, ויעקב נטל חלקו העולם הבא. וכשבא יעקב מבית לבן וראה אותו, שיש לו בנים ובנות ועבדים ושפחות, וכל כך הרבה צון, אמר עשיו ליעקב, לא הבנתי, כך אמרת לי שתיטול העולם הבא? אמרת לי שאתה לא קשור, אתה רק יש לך גמרא, לא הבנתי. 60 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו, 600,000 כלבים רק שומרי עדרים. אני לא מבין, אתה העולם הזה או העולם הבא? מה בדיוק אתה? סיפרת לי שאתה יש לך רק גמרא, מה זה שיש לך? הוא אומר, כן, כן, זה רק מה שאני צריך בשביל העולם הבא. לא, אין לי דרישות גדולות, זה מה שאני צריך. אמר עשיו, ככה? אם ככה אתה זוכה למה שאתה צריך, הקדוש ברוך הוא נתן לך עולם הבא, זה מה שהוא נתן לך? ערער עשיו בדעתו, אמר, מה העולם הזה שאינו חלק, חלקו נתן לו הקדוש ברוך הוא שכרו, העולם הבא שהוא חלקו, על אחת וכמה וכמה. מיד אמר עשיו, רצונך שנעשה שותפות, נעשה אני חצי חצי, אני אקח חצי עולם הבא, ואתה חצי עולם הזה, ואתה תעשה חצי חצי. אמר לו, לא, בניי רכים, ואינם יכולים לעמוד באיסורים, שנאמר ותפקום יום אחד. זה הקטע שמופיע ביאלקו שימויני תולדויס, עוד קוף י' א'. מעבר למה שכתוב פה, מוסיף המגלה עמוקות, מוסיף הבני סוסכו, מוסיפים כל הספרים הקדושים. ברחם הם חילקו גם את החודשים. חודשים. יש לנו 12 חודשים בשנה, אומר, יש 12 חודשים. אומר יעקב, בוא נחלק חצי חצי, אומר, חצי חצי, אין שום בעיה. עולם הזה, עולם הבא, הם כבר עשו חצי חצי. יעקב לוקח עולם הבא, עשיו לוקח עולם הזה. עכשיו בוא נחלק את החודשים. מה? אומר יעקב, אני ראשון. בסדר גמור. מה אתה לוקח? ניסן, אייר, סיוון. סגור. אומר עשיו, אני לוקח את הבאים בתור. תמוז, אב, אלול. יפה. אומר יעקב, תשרי חשוון, כסלו שלי. אומר עשיו, אין שום בעיה. תבית שבט אדר שלי. חלוקה, חצי חצי. מה זכה יעקב אבינו? לקח ניסן, אייר, סיוון. זה החודשים שיצאנו ממצרים וקיבלנו תורה. זה החודשים של מי? יעקב אבינו. מה יש לעשיו? תמוז, אב, אלול. תמוז, ט' בתמוז, 17 בתמוז, אב חורבן בית המקדש. מתי יצאו המרגלים לרגל את הארץ, אומר רש"י? מתי הם יצאו? בכ"ט בחודש סיוון. הלכו כ"ט בחודש סיוון, תמוז, ותשע ימים במי השליטה של מי בחודשים האלה? של עשיו. לכן אומר הפסוק, כותבים המפרשים, והימים ימי ביקורי ענבים, תיקח את האותיות שלפני המילה ענבים. מה יש לך לפני ענבים? יש לך לפני העין, יש לך סמך. לפני הנון, יש לך מם. מה יש לך שם עוד? ב', יש לך א', ולפני המם, יש לך למד. איזה מילה יוצא לכם? סמך מם, א', למד. מי זה? שרו של עשיו. והימים ימי ביקורי ענבים, הימים האלה נמצאים בשליטתו של
עשיו, של הסמך מהם. יפה מאוד. עד כאן הקדימון. כתוב במגלה המוקס, אותו דבר בבני סוסחו ועוד מפרשים. ברגע שהוא תפס יעקב אבינו, שהחלוקה הייתה ניסן יר סיוון, והוא נתן לו את אלול, אמר יעקב, מה? הוא יחזיק את אלול ביד? הוא יחזיק את החודש הקדוש הזה של אני דודי ודודי לי, הוא יחזיק בידיים, אלוקים יצילנו אם זה יהיה בשליטת השטן. איפה אנחנו ואיפה תשובה? אומר יעקב לעשיו, אני לא רוצה לתת לך את אלול. אני רוצה לחזור מהעסקה. לא נותן לך את אלול. מה עשה? תפס לו ברגל. אומר, אם אתה נותן את אלול, לא, טוב. אם לא, אני משאיר אותך עם רגל אחת בפנים. אתה לא תצא מפה. תופס אותו ברגל. אומרים המפרשים, עשיו כשיצא עם הראש החוצה, כולם קראו לו בשם עשוי. לא עשיו. למה עשוי? כי הוא נולד שלם. למה שלם? היה לו שיניים, והיה לו שערות. על היום הראשון הוא אכל גזר. לא צריך מטרנה. לא מטרנה ולא פרילי. יפס גזר, ישר, כמו שיניים של אייזן בטון. ברוך השם, טוב. זה אכל על היום הראשון. עשוי, שערות היה לו. ברוך השם, זקן, גדול נולד, ישר כיתחת. רבותיי, מחזיק אותו יעקב ברגל, אומר, אתה לא תצא. לא תצא. הוא אומר לו, למה? אני רוצה את אלול. כתוב בספר יצירה, אומר הספר יצירה, אתם מכירים ספר יצירה בעל פה, כותב ספר יצירה בפרק ה' על חודש אלול, המליך אותיות במעשה וקשר לו כתר, וצר בו בתולה בעולם ואלול בשנה. יוצא שאיזה אות שייכת לאלול? יוד. איך קוראים לעשיו? כשהוא נולד קראו לו עשוי. מה זה עשוי? יש לו ביד שלו גם את היוד. מה זה היוד? זה אלול. אומר לו יעקב, אני לא משחרר אותך, לא תיתן את היוד, אני משאיר אותך בפנים. ברגע שהוא תפס לו את הרגל, איך קוראים לו? יעקב. למה יעקב? אם אתה תופס לו בעקב, איך צריך לקרוא לו? עקב. למה אתה קורא לו יעקב? כי באותו רגע שהוא תפס לו את הרגל ודרש את היוד, ברגע שעשיו שחרר את היוד, קוראים לו יעקב. לכן כתוב בפסוק, וידו אוחזת בעקב עשיו. מה זה וידו? האות יוד. וידו זה יוד, אוחזת בעקב עשיו. מה עם האות האחרונה של עשיו? עשוי, הוא אחד בעקב שלו. לקח את זה אליו ושם את זה בראש של יעקב. מהעקב של עשיו נהיה הראש של יעקב. עכשיו קוראים לו יעקב. עד כאן בסדר? אתה בסדר או שאני אגיד חנה לבן הקשיא? טוב, בוא נמשיך הלאה. למדנו את היסוד הזה באופן נפלא. רבותיי, בואו נלמד דבר נפלא ביותר. בא הספר שנקרא הלקח והליבור, ומביא מתנה יפהפייה. מה מונח בעניין הזה? שיעקב קוראים לו יעקב, ועשיו קראו לו עשוי, ועכשיו קוראים לו עשיו. מה מונח כאן? כדי להבין את הדברים, אני רוצה בעזרת השם לעמוד על יסוד נפלא שמביא הספר הלקח והליבור. מה זה עשוי של עשיו? מה זה עשוי? עשוי זה שלם. שלם. מה זה שלם? אדם מושלם. בדרך כלל אדם נולד, אין לו שיניים. ואין לו שערות, נכון? אחרי זה לאט לאט, יוצאים שיניים אחרי שנה. האמא אומרת, הוא בכה כל הלילה, בוא נבדוק. לוקחת מזלג, עושה טיק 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 טיק. שומעים רעש, הבמבה. פה הראשונות, עושה טק טק טק, בוא חשב מה. יש רעש, יוצא כבר משהו, בוא חשב. סבתא דבורה, יצא לו שן אחד, רואים כבר לבן מלמטה, איזה יופי, תעשי סלפי. יופי. שולחים תמונות מהשן הראשונה של הנכד, בוא חשב, שיעזה דשמיה. עשיו לא צריך את זה. על המקום, עם הניבים, הכל ביחד, 32, יש לו 30. כל הסט נמצא בפנים, בלי שתלים, בלי בלגנים. הכל עומד יציל, ישר גזר וכל הרבי, על ההתחלה. ברוך השם בראבו, חוץ מזה שערות. עשוי זה שלם. כותב בעל הטורים, עשיו בגימטריה שלום. עשיו בגימטריה 376, שלום בגימטריה 376. מה זה שלום? שלם. אין לך כלי מחזיק ברכה, אלא שלום, זה דבר שלם. עשיו הוא שלום, עשיו הוא שלם, ועשיו הוא עשוי. מה עשיו מברך את עצמו? אתם יודעים מה? בעזרת השם, בעוד שלושה שבועות.
והתברך בלבבו למור, שלום יהיה לי. הכל בסדר, איך אומרים בעברית? Don't worry, אין מה לדאוג. הכל בסדר, חברים, אל תהיו בלחץ. הכל בסדר. אם ככה הכל בסדר, אין לכם מה לדאוג, ראש השנה, יום כיפור, אנחנו נעשה תשובה, לא נעשה תשובה, והתברך בלבבו למור. הוא עומד מול המראה ואומר, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, יעקב, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. זה שלום של איסוף, אין תשובה. הוא לא מכיר נושא של תשובה. למה? כי הוא עשוי, הוא שלם, הוא מושלם, הוא לא מרגיש שום חיסרון. מי שלא מרגיש שום חיסרון, לא מפחד מראש השונה. מי מפחד מראש השונה? מי מפחד מראש השונה? מי שיודע שהוא לא שלם. אדרבה, מי שיודע שהוא לא שלם, מי שיודע מה זה שלמות אמיתית, הוא פוחד מראש השונה. הוא יודע שהוא לא מושלם בעבודת התפילה, ולא מושלם בעבודת החסד, ולא בעמוד התורה, ולא בשמירת העיניים, ולא בשמירת האוזניים, ולא בשמירת הפה. הוא רועד מראש השנה. מי רועד מראש השנה? גדולי ישראל זוחלים ורועדים מאימת יום בואך, חלים ומפקירה כמבט מסעיך. מי פוחד? פוחד הצדיקים פוחדים, שיודעים מה זה אבון, יודעים מה זה חטא, יודעים מה בדיוק מה הדר כושבוך הוא תובע מאיתנו. הם פוחדים, איסר, הכל בסדר, גמור, ברוך השם אתה רואה. הכל נחמד, ברוך השם, נכון, אתה בא, ראש השנה, אוכלים רוביה, מי יכול עליו? אם הוא אכל רוביה ואכל גזר, ואמר שתגזור עלינו גזרות טובות, מי שיכול עליו? כמה? אמרתי רצון, גזרות טובות. אכלתי, אני יודע מה, אכלתי שמה, הסתלקו סוננו! הכל סגור, ברוך השם, הכל נחמד. הוא סגור, הוא מברך את עצמו לבד. לא נכנס לשלח הקדוש שכותב שכל הסימנים נועדו להפחיד אותנו ולהביא אותנו לתשובה. והתברך בבלבוב למור שלום יהיה לי, מה כתוב בפסוק? לא יובה השם סלוח לו! למה לא יובה השם סלוח לו? נתתי לך חודש של תשובה. נתתי לך חודש לחזור בתשובה. ואתה אומר שלום יהיה לי, הכל בסדר גמור? אתה כמו איסוף. איסוף שלום יהיה לי, נולד מושלם, והוא עשוי. בא יעקב ואומר לי, אוי לוי ואוי לנפשוי. אם החודש הזה יהיה בידיים של איסוף, אז מה הוא עשה? לקח את היו, זה יעקב אבינו. עוד יזכור לנו אהבת איתן אדוננו, ובבן הנעקד ישבית מדננו, ובזכות התם יוציא היום לצדק דיננו, כי קדוש היום לאדוננו. באין מליץ יושר מול מגיד פשע, תגד ליעקב דבר חוק ומשפט. יעקב זה עמידה של תם. מה זה תם? כבר שלים. אדם מושלם זה יעקב אבינו. דווקא אדם שהוא מושלם פוחד מראש השונה. הוא יודע אם חס וחלילה יש משהו שהוא לא מושלם בו, כמה הוא צריך לעבוד על זה. על זה יתעל המאבק אם אלול יהיה בשליטתו של יעקב או יהיה בשליטתו של איסוף. עם אלה הדברים, בוא נמצא דבר יפה מאוד. שאומר הספר הלקח והליבוב, בעמוד סמכווה בספרו, להסביר מה נעשה במפגש של יעקב אבינו עם עשיו. הוא שולח אליו את השלוחים, הקראנו מקודם. הוא שולח את השלוחים ומצווה את הראשון למור. מה? כי ישאלך עשיו אחי. מה ישאל אותך עשיו אחי? למי אתה ואנה תלך ולמי אלה לפניך? שמעתם? בבקשה. זה הפסוק שאומר לראשון. אתם יודעים ראשי תיבות? ושאלך למור למי אתה? ראשי תיבות? אלול. שמעתם איפה אלול נמצא? במפגש של יעקב עם עשיו, שולח יעקב אינו, ושאלך למור. מה הוא שואל אותך? למי אתה? ראשי תיבות אלול. הבא בתור. למור למי אתה וענה? ראשי תיבות אלול. למור ולמי אלה לפניך? ראשי תיבות אלול. במפגש של יעקב ועשיו, הכל סובב מסביב לאלול. מה? על זה מתנהלת המלחמה. אם אלול יהיה בידיים של מה? בידיים של יעקב ובידיים של עשיו. מה השאלות האלה? למי אתה ואנה תלך ולמי אלה לפניך? רבותיי, אתם יודעים מה זה השאלות האלה? אני מתאר לעצמי שאתם לומדים פרקי אבות, נכון? מה במשנה פרקי אבות פרק ג'? עקביה בן מעלה ללוימר. הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. מאין באת? ולאן אתה הולך? ולפני מי אתה? תתן דין וחשבון. כל אחד שקורא את המשנה הזאת מתחיל לרעוד. כולם יש להם התחלה של פרקינסון. למה?
את המשנה הזאת אומרים לפני סוגרים את הדלת של האמבולנס של החבר'ה קדישה. מכניסים רכב מהלב שקשור לדברים לבית, טרח, טרח, קדיש הביתה. יצאו לדרך. אתה שומע את המשנה הזאת, כולם נכנסים לדקה דומיה. איך אמר לי פעם הרב סיימן? שתי תנאים אמרו אותו ממרה, עקבה בן מעללל, כולם נכנסים לפחד. רבי חנניה בן הקשיה, כולם מבסוטים. הולכים הביתה. שני תנאים אותו ממרה, זה אותו דברי תורה. איך כולם מבסוטים? אולי נתחיל להגיד אחרי השיעור, עקבה בן מעללל. ננסה בעזרת השם. עקביה בן מעלל אלוהים הריסטקל בשלושה דבורים ונתה בא לידי עבירה. מאין באת? לאן אתה הולך? ולמי אתה נתן בחשבון? מה אומר לו יעקב אבינו? הוא שאלך למור, למי אתה ואנה תלך ומי אלה לפניך? זה המשנה של עקביה בן מעלל. רבותיי, שמעתם? אותו שאלה אומר השפת אמת. אותו שאלה ששואל עקביה בן מעלל אותנו. מאין באת, לאן אתה הולך? שרו של עשיו הסמחמם שואל את אותו שאלה. תגיד, אתה באמת הולך לתשובה? יום ראשון קמים 4:30. 4:30 בבוקר, תגיד. מוצאי שבת הלכת לישון ב1:15. 4:30 אתה הולך לקום. מה, באמת יש לך כל כך הרבה עבירות? ואין לך מספיק 3 ימים קודם. כמה? אלה שיש להם הרבה עבירות, גנבו צוללות, אני יודע מה. אלה צריכים לקום כבר. מראש חודש תשרי, אבל אתה, בוא שמה, בקטנה, בקטנים יש לך, אין לך אלה בומבות גדולות, מה בקטנה? נו, אז מה, אתה צריך לקום? מה אומר, מאין אתה? מה, עקב המסתקל ושאר, מאין באת? נולדת אפס, חיית אפס, תמות אפס, מה האזור התשובה שלך? כבר 7,000 פעמים הבטחת שאתה הולך להשתפר, השתפר משהו? אתה כמו דיאטה. מתחיל ועולה, מתחיל ועולה, עלית בחיים לך 7,000 טון. שווה משהו? עזוב אותך, תאכל כמו בן אדם. גמרנו. עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד. בשביל מה אתה צריך את היויה הזה? בשביל מה? חזרת בתשובה? חזרת בשביל. עולה בתשובה, הבטחת, חזרת. כמה פעמים הבטחת לקדוש ברוך הוא שאתה משתפר? השתפרת? לא. אמרת, סליחה, אמרנו שם, שנה שעברה זה היה בלי נדר. עכשיו זה עם נדר. באמצע השנה אתה עושה התרת נדרים. אז מה שווה כל מה שאתה עושה? מה שווה? נולדת אפס, תמות אפס, אתה חי כמו אפס. עזוב אותך, תחיה. איך אמר עשיו? נאכל ונשתה כי מחר נמות. עזוב אותך, בחייך אומר. שמע, עולם הבא, פתח את הפה, שפוך בפנים את האוכל, הכל בסדר. זה עשיו. אותה שאלה שואל שרו של יעקב אבינו. אחי, מאין אתה? אתה יודע מאיפה באת? אתה יודע מאיפה באת? מתחת כיסא הכבוד, משם יוצאים הנשמות החוצה. מאין באת? נשמות חצובות מתחת כיסא הקובויד. ולאן אתה הולך? ולפני מי אתה עתיד לינדן וחשבוי? לפני מלך, מלכי, המלוך עם הקודש ברוך הוא. אתה הולך לחזור בחזרה לאותו מקום שמשם חוצבת. אתה חלק אלוהיקה ממעל. איך אומר הקודש ברוך הוא מוסר השם? בני אל תימס, אתה בן שלי. בני אל תימס, אל תעשה לי פדיחות. אל תעשה לי בושות, אל תלכלך את עצמך. הנשמה שלך חצובה מתחת כיסא הכבוד. אומר השפת אמת, אותו שאלה ששואל תנא קמא בן מעללאל, שואל הסמך מ' א' ל', תגיד מאין אתה? מה? תגיד למי אתה? אף פעם לא הצלחת בכלום, ובעזרת השם גם לא תצליח בכלום, וגם תמות בכלום. זה ההצלחה שלך מההתחלה, אתה אפס מההתחלה ועד הסוף. תחיה 100 שנה, 200 שנה, כמה שתחיה פה, אין לך סיכוי להמריא. נולדת אפס ותמות אפס. ועל זה מה הוא עושה? מייאש את האדם. באמת הוא צודק. בא לך שטן, אומר, תגיד, על מה תעשה תשובה? הרי אני יודע איזה חבילות יש לך. אתה חושב שאפשר לעזור על זה בתשובה? אם תחיה 1,000 שנים פעמיים וישרפו אותך באש 5,000 שנה, לא תצא משם. הרי אני יודע מה עשית. אני מכיר אותך יותר טוב מהיסטר הטוב. אומר, עזוב, אתה חבר שלי יותר משלו. עזוב, תלכי ככה, הכל בסדר. תזרום, אחי, תזרום. בא יצר הטוב, אומר לו, לא מותק. מגיע אלול. תזכור מאיפה באת. מתחת כיסא הכבוד. אתה יודע איך אתה יכול להגיע לשם בחזרה? גדול לו תשובו, שמגעת את כיסא הקובוי. מאין באת? הגעת משם. נפלת באמצע. אבל תדע, לפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון?
אתה יכול לעשות תשובה, וברגע אחד עשית תשובה מאהבה, כל העבירות שלך הופכים להיות זכויות. זה אלול. אוי לו ואוי לנפשו ירשי תיבות אלול. אוי לו ואוי לנפשו של בן אדם, שניתנו לו 30 יום לעשות תשובה, והבן אדם יושן, כאילו לא קרה כלום. הוא סומך על השטן שאומר לו, אדוני, אפס היית, אפס תהיה, בחיים שלך לא תחזיר לחזור בתשובה, התשובה שלך לא מחזיקה מעמד, אפילו לא כקליפס השום. רק עובר החגים, שכחת מהכל. אז איפה אתה ואיפה תשובה? על מה אתה מדבר איתי בכלל? זה האיסוף שנמצא בחודש אלול. יעקב אבינו החזיק לו את הרגל, ואמר, לא אשחרר אותך, אם לא תיתן לי את חודש אלול. וידו, האות י' אוחזת בעקב עשיו. לכן קרא שמו יעקב. יעקב בהתחלה הוא חודש אלול, ששמים לו בתחילה את האות י' שהיא חודש אלול. רבותיי, אלה הדברים. נכנסים בעזרת השם לחודש אלול. בעזרת השם מתחילים חודש שלם של תשובה. חודש שלם של אני לדודי ודודי לי. אומר הקדוש ברוך הוא, פיתחו לי פתח כחודש של מחת, ואני אבטח לכם פתח שעגלות וקרונות יכולים להיכנס. רבותיי, קבלה קטנה, עוד קבלה קטנה. עוד 5 דקות בלימוד תורה, תוספת של משהו יותר רציני בחודש אלול. כל אחד ייקח בידיים שערי תשובה, כל אחד ייקח בידיים נשיא לסשורים, ייקח בידיים אורחוי צדיקים, תיקח בבקשה ספתי חיים, תיקח בהתחלה איזה ספר שיחזק אותך, יחבר אותך לקדוש ברוך הוא. אל תשמעו ליצר הרע שאין לכם תקווה, אל תשמעו לאיסו וחיולו, תשמחו על יעקב אבינו שלקח 2 גדיי עיזים טובים, טובים לך וטובים לבניך, טובים לך שאדם תקבל את הברכות, וטובים לבניך שאדם תקבל מחיל השם הכיפורים. ונשא הצעיר את כל אבונותם אל ערך זרה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה לשוב בתשובה שלמה, ויחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לטובה ולברכה, לששון ולשמחה, ובעזרת השם יביא בריאות איתנה, פרנסה טובה, שידוכים טובים, זרע של קיימה, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במרב ימינו, אמן ואמן. וחלב אל הקשר.